שלום כולם, כאן בועז פיילר, שבוע טוב, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 באוגוסט 2016. הרבה אנרגיות להתחיל איתם את השבוע, עם ירח בטלב, במשולש למרס ושבתאי לאורך רוב היום. זה ייתן לנו את היכולת, זה ייתן לנו את האחריות להוציא את עצמנו מהבוץ, <laughs> להתקדם קדימה למרות התנאים הלאו דווקא קלים שאנחנו מתמודדים איתן. וזה... אה... חדשות טובות בסך הכל. יש היום גם מרובה לווסטה, מה שאומר שיש קצת לחץ בהכל, אולי מרגישים שיש לנו הרבה מטלות, שאנחנו צריכים להשלים הרבה דברים, אבל בשביל זה לא צריך להיות אסטרולוג, זה יום ראשון. <laughs> מאחר הצהריים והערב, אפילו הלילה, הרבה יותר רגיש, מזג האוויר נהיה יותר דרמטי, היא מרובה לפלוטו בשמיים, זמן מאוד מאוד חשוב להבין שהמערכת הרגשית שלנו על ווליום גבוה. ולא אל... לתת לה לשלוט בנו, אלא להתרחק קצת הצידה ודווקא לפעול בעזרת ההיגיון. אז שיתחיל לנו שבוע טוב, תודה רבה שהקשבתם, ולגבי לימודים, שיעורים פרטיים או קורסים באסטרוגיה התפתחותית, אני אשמח שתיצרו איתי קשר, כל הפרטים, בשקופית לאחר הסרטון, בועז פיילר, להתראות.